קודם כל, אנחנו בהר הבית. מי שכאן פעם ראשונה, תעשה את מה שעושים כשפעם ראשונה אוכלים פרסק בעונה או בגד חדש, בשם ובמלכות, אני יכולה קצת למשמע, ואז נגיד גם אמן. الجهاز ذاك الهواء الجهاز ذاك عبيد عبيد שכל התפילות שלנו, כל התפילות של עם ישראל, כל ההיסטוריה, כל עם ישראל שברחבי העולם, מתפלל לכאן. למקדש, שאחר כך נראה איפה המקום שלו. אבל אנחנו הכי קרוב שאפשר כרגע למקדש, ובחצרות בית השם בתוכך ירושלים, זה כאן. אנחנו באות לכאן לא כסיור היסטורי. אסתי שכאן הייתה אמורה הבוקר לעלות הבוקר בסיור של אוניברסיטת חיפה לפה, סיור היסטורי, סיור בנושא אסלאם, והיא בחרה לעלות איתנו. אנחנו לא עולות לפה בסיור היסטורי למרות שנדבר על בית ראשון ובית שני כדי ללמוד מהם. אנחנו פה בסיור הכנה לבית שלישי. מה מותר, מה אסור, מה יש, מה אין, מה צריך, מה אמור להיות. סיור הכנה לבית שלישי. אנחנו גם בקיום מצוות עשה דאורייתא של וירשתם אותה וישבתם בה. הנה, שואלים חז"ל, במה ירשתם אותה? ועונים בישבתם. אז אם את יושבת כבר קיימת מצוות עשה דאורייתא של כיבוש הארץ. יש מחלוקת, האם יחיד כובש או לא כובש, אז לא ניכנס עכשיו לכל באופן כללי אני מעגלת פינות ורצה מדבר לדבר, ומי שתרצה לתפוס אותי במילה, אז אחרי זה במייל נעשה דיון למדני. כרגע זה לא דיון למדני. אז אנחנו פה גם כדי, לצערנו הרב, פלטרים של מלך מוזנח, רמוס, במצב הרבה יותר גרוע מאשר המצב שראו אותו רבי עקיבא כשבא לנו אחרי החורבן וראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. היום המצב